אחר כך קיבלתי אות הוקרה מכפר קאסם ביום השנה המי יודע כמה לטבח בכפר קאסם, טבח שבו מילאנו אנחנו בעולם הזה תפקיד די מרכזי בחשיפת הסיפור היום הזה. ועוד אחת קיבלתי על ההפגנות בבילעין, קיבלתי פה אות הוקרה, מטבע הוקרה כזה של אבו מאזן, של הרשות הפלסטינית. זה הפלסטינים. וישראל, בישראל שתמיד התפארתי שמעולם לא קיבלתי אות הצטיינות, קלקלו לי את זה כשאגודת העיתונאים נתנה לי, אגודת העיתונאים ועיריית תל אביב, העירייה שכאמור מעולם לא העניקה לי את התואר יקיר העיר, אחרי 80 שנות מגורי פה. אבל העירייה, יחד עם אגודת העיתונאים, העניקו לי פרס סוקולוב, שבין העיתונאים זה נחשב לפרס הכי חשוב. אוקיי, היה לנו טקס יפה בבית סוקולוב. ואז אגודת העיתונאים הארצית העניקה לי פרס על מפעל חיים באילת, והיה טקס גדול בכנס עיתונאים באילת וכו'. וכל זה מוזר, מפני שכל עוד הייתי עורך העולם הזה, הייתה מלחמה קיצונית בין אגודת העיתונאים. זה התחיל בזה שאגודת העיתונאים בשנות ה-50, כשהיו הפצצות במערכת העולם הזה, שתי פצצות במערכת, פצצה אחת בדפוס, והתנגשות אחת שבה נשברו הידיים שלי, אגודת העיתונאים יצאה נגדי. למה יצאה נגדי? אני כתבתי, הרי סיפרתי בפרק קודם, שאחרי שקרו כל המקרים האלה, קרלבך כתב, עזריאל קרלבך, עורך מעריב, שכעס עליי משלקחתי את העולם הזה בדיוק כשהוא רצה לקחת אותו. כתב מאמר שבו האשים אותי את העולם הזה, שאנחנו עושים את כל המעשים האלה בעצמנו, בשביל למשוך תשומת לב. זה הרגיז אותי קצת, וכתבתי בכוונה את המאמר הכי ארסי שכתבתי בחיים שלי, תחת הכותרת המקצוע נקודותיים נבל, ובעזרת עורכי ידיעות אחרונות, הסבא של נוני מוזס נתן לי תמונה שהייתה לו, תמונה איומה של קרלבך, לפני זה בחורה חצי ערומה בחלון ראווה, וגם כל מיני חומר, ואני פרסמתי מאמר ממש ארסי. כתבתי 2 כאלה בחיי, תכף אני אספר לשני. אז כשכתבתי את המקצוע נבל, אגודת העיתונאים פרסמה הודעה גילוי דעת נגדי. ומאותו רגע הייתה מלחמה ביני ואגודת העיתונאים. עובדי העולם הזה לא יהיו חברי אגודה. האגודה החרימה אותי טוטלית. כשקמה ועדת האורחים שהייתה נפגשת עם בן גוריון מדי פעם, אני לא הוכנסתי בה. ובמשך כל 40 השנים שהעולם הזה ואני, הייתה בינינו מלחמה. בהתחלה מאוד חריפה, בסוף פחות חריפה, אבל בכל זאת. ופתאום
אגודת העיתונאים, אחרי שהשתתפתי כמובן, כמה שנים טובות אחרי זה, האגודה הארצית הזמינה אותי לקבל פרס על מפעל חיים באילת. ובאמת זה כבר היה אחרי מותה של רחל. ואלה הפרסים.